מכיר אותו. יש לו פרסומות ביוטיוב. מאיר פיסינגר. אז כדאי שתכיר. לא יתווכח איתך על המחיר. ערב טוב. אני חושב שטוב להציג באמת קודם כל את המקום שמארח אותנו, מרכז צעירים ירושלים. מרכז צעירים ירושלים, מי שמארח את הערב הזה, הוא מעניק שירות לצעירים וצעירות גילאי 18-40, כל האוכלוסייה הירושלמית, בכל הקשור לפיתוח קריירה, אקטיביזם חברתי. הם נותנים שירות רחב, החל מליווי אישי בכל הקשור לייעוץ לימודים, השכלה גבוהה, דרך מציאת תעסוקה ומשרות. הם גם אלו שהשקיעו הרבה ומשקיעים הרבה במיזמים כגון המיזם הנפלא הזה, עצוב ונפלא, אבל מיזם מאוד חשוב. ו
נעשה טוב, אם באמת ירבו מזמים כאלה, ירבו מקומות כאלה, נעקוב בשיתוף ובתקווה לבאמת התנדבות ולהיכרות יותר עם המרכז הזה. אני יעקב לוי, אני כיום ירושלמי, מתנדב במרכז, סטודנט למדעי החברה, ואני זה שאנסה בערב הזה להנחות את הערב כדי שיהיה יותר סדר, גם נעשה בהמשך שאלות מהקהל, שיהיה יותר מסודר. אנחנו נמצאים בערב יום השואה. זה יום שבו עמנו מתכנס והוא זוכר מה קרה לעולם הזה, לעם הזה, לפני לא הרבה זמן, פחות מ-100 שנה. בדרך כלל בערב כזה אנחנו בבית, בסלון, יושבים מול המסכים, מול הטקסים, כדי לזכור ולשמוע על מה שהיה. אך ככל שהשנים מתקדמות, ישנם פחות ופחות עדים. וזה דבר שמעורר בנו שאלות. שאלות של מה יהיה ביום שאחרי העדים. האם החובה לזכור תחיה? האם נרגיש באחריות הגדולה להמשיך ולשאת בעצמנו את לפיד הזיכרון ביום שאנחנו אלה שנצטרך להמשיך ולספר, להמשיך ולזכור? ולכאן נכנס הדבר הזה שנקרא זיכרון בסלון. זה יוזמה פרטית של אנשים שהרגישו שהם לא מצליחים להתחבר מספיק ליום השואה, לסרטים הישנים שמשדרים בטלוויזיה ולטקסים הממלכתיים. הם לא היו מוכנים להפוך את יום הזיכרון לעוד יום רגיל, והם החליטו לקחת אחריות ולעשות מעשה כדי לשמר את זיכרון השואה בחיים. הם התכנסו בהתחלה בסלון של אחד מהם, הזמינו שורד שואה שישתף אותם במה שהוא עבר, אחר כך מישהו שלף גיטרה והתחיל לנגן, ואחרי שכולם שרו, בחו וצחקו יחד, התחילה שיחה רצינית על איך שומרים את הזיכרון בחיים ואיך מסתכלים קדימה ולומדים מהשואה את הלקחים שלנו ושל הדורות הבאים. אני חושב שיש פה נקודה שגם מתאימה לנו, זאת אומרת שאני אומר לנו, למסורת שלנו, לתרבות שלנו. אנחנו עם של זיכרונות, אנחנו עם ספר ועם של סיפור. אנחנו עם שיודע שרק אם נמשיך לספר את מה שקרה בעבר, נוכל בתקווה ליצור עתיד טוב יותר. הנאצים ימח שמם ועוזריהם עשו הכל כדי להשכיח, להכחיד, למען לא ייזכר שם ישראל עוד. והם, הקורבנות של האידיאולוגיה החולנית, קורבנות עמנו, במותם ציוו לנו לזכור, לזכור ולא לשכוח. הם כתבו על קירות בית הכנסת בקובל לפני הגירוש, תזכרו אותי, תזכרו את השם שלי, תזכרו את מה שקרה כאן. שורדת אחרת כתבה, אחים ואחיות יקרים, כמה קשה להיפרד מן החיים היפים, אתם הנשארים בחיים, לעולם אל תשכחו את רחוב היהודים הקטן והחף מפשע שלנו. וזה מה שאנחנו עושים עכשיו. הדור הבא כנראה לא יחווה עוד סלונים כאלה. זיכרונותיו יהיו בעיקר במדיה ובספרים. אנחנו פה חווים עדות אישית ומשפחתית, עדות של שלושה דורות. ונכדה, בן, אני אציג אותם, וסבא, שהיה ילד בתקופה ההיא. ילד קטן, קצת שובב, אפשר להגיד. כמו הילדים. וחף מפשע, מרחוב יהודים חף מפשע. שאול, אלכסנדר, נכון? כן. פרקש, שאול שנולד בשנת 1930, ואני מעכשיו מתנצל אם השמות לא יבואו לי בצורה, אני לא מורגל בשמות האלה. בגרניץ', נכון אבל? גרניץ', כן. בצ'כוסלובקיה, בגיל 10, בין 10 ל-15, ביחד עם הדוד והבני דודים. לא בדיוק. בגיל 5 בערך עברנו גם בצ'כוסלובקיה לסלטינו, שזה היה בגבול של רומניה וצ'כיה, וזה שפת הטיסה, שזה הר ענק, ובצד השני זה סיגט, שזה היה אז רומניה.
40 ההונגרים כבשו שם את האזור, חלק מצ'כוסלובקיה וחלק מרומניה, שזה נקרא טרנסילבניה, ואז אנחנו יכולנו לנסוע, שזה הונגריה, הכל, אז נסענו לאורדיה, ששם היו גרים דוד שלי, אחות של אמא. ואנחנו היינו, והתחלתי להגיד בזה, אנחנו היינו עם אמא וחמישה ילדים. אבא שלי היה סוכן, הוא היה באותה תקופה בצרפת, ורצה לקחת אותנו גם לשם, אבל התחילו המלחמה ואי אפשר כבר. היה ואז לא ראינו את אבא יותר. לא שומעים טוב. אז באמת הילדות בגרנטיש? גרנטיש. בחמישה אחים, נכון? אתם חמישה אחים? חמישה, כן. איפה אתה ממוקם? באמצע בדיוק. ברוך אמר, ילד סנדוויץ', אבל עוד לפני שהיה את המושג הזה. מה אמא עושה? עשתה, כלומר, היא טיפלה במשפחה. אבא היה שולח כסף מחוץ לארץ. אבא היה סוכן? הוא סוכן כזה, כן. אני יודע בדיוק במה הוא עסק, אבל אני זוכר עוד שהיה שולח. אני זוכר גם שעשינו תמונה משפחתית, כי רצינו לנסוע אליו בשביל פספורט, אבל כבר אי אפשר היה, ואז נשארנו ככה. ברוך, הבן שלי עבד ביד השם, הוא מצא שם את את השם של אבא שלי באיזה קבוצה, לקחו אותו משם, מצרפת, גם כן לאושוויץ. אנחנו קיבלנו ממנו גלויה, אז עוד לא ידענו מה זה, אבל שהכתובת הייתה אושוויץ, אבל זה משהו כזה. וכשאנחנו הגענו לאושוויץ, זה היה כשנה, יותר משנה אחרי זה, אז גם נתנו לנו כאלה גלויות שנשלח הביתה, כאילו שהכל בסדר, הולכים לעבודה וכולי. מה הזיכרונות מהילדות? טוב, קודם כל, תמיד גרנו על יד נהר. ומאוד אהבתי לשחות ולהשתולל בים, לא בים, בנהר. יש לך סיפורים על זה? טוב. בסטוטינו הגענו על יד הנהר, טיסות. נהר ענק איזה, אני לא יודע בדיוק, אבל כ-300 מטר רוחב היה באזור ההוא, שזה עוד למעלה, ואחר כך נהיה עוד יותר גדול, אז שהוא נשפך לתוך הדנובה. באיזה בית ספר אתה נמצא עכשיו? אני למדתי בבית ספר עממי, בבוקר בבית ספר, אחר הצהריים בחדר, היינו שייכים לחסידי ויז'ניץ. ואתה נראה ילד בעיירה הזאת כמו ילד חסיד ויז'ניץ קטן עם פאות וקסקט? כן, היו לי פאות כאלה. ואיך באמת ילד יהודי שנראה כמו יהודי? טוב, בסטטינה היו הרבה יהודים. כל החנויות למשל היו שייכים ליהודים, ואפילו הרבה גויים ידעו יידיש, כך שמישהו נכנס
החנות והיה שם גוי, אז בעל החנות היה אומר להזהיר את היהודי שלא יגיד משהו לא מתאים, אז הוא אמר בלעור איזה המאבן, הרי הוא מבין שלא ידברו יידיש משהו. שם עלו בסטטינה, גם לא יכולתי כי הייתי אז קטן ולא הלכתי לשום מקום אחר, לא היה רגיל ככה כמו הילדים היום חופשיים כל כך, הלכתי לחדר והביתה. וכשעברנו לאורדיה, אז שם זה כבר עיר, גם שם היה עיר כמעט 100,000 תושבים ומתוכו קרוב ל-30,000 יהודים היו. שם היה גר הדוד שלי שהיה נכדה שלו כאן יושבת. עוד נדבר עליו, יש לו פרק. אפשר להגיד שהדוד שלי, הייתי איתו כל הזמן גם במחנות הוא הציל אותנו, הוא היה איש מאוד חכם, וידע בכל המקומות איך להסתדר. אז מתי נתקלת באנטישמיות בפעם הראשונה? מה? מתי נתקלת באנטישמיות בפעם הראשונה? טוב, באורדיה היו, הונגרים היו מאוד אנטישמיים, וגם בבית ספר שלמדתי בבית ספר עממי, מעולם, אז היו ילדים שכל פעם, תמיד דיברו על יהודים, ז'ידו וככה וככה, בהונגרית. ואני לא הגבתי כי אסור היה לנו להגיב, אז התחילו גם לדחוף אותי. היה במיוחד אחד שתמיד התחיל אותי, אז שפעם כבר לא יכולתי להתאפק ונתתי לו מכה. שהוא נפל, ואז בהפסקה השנייה הוא הגיע עם אח שלו שהוא היה יותר מאוגר והיה בוקסייר גם. מתגרף. אז הוא שאל אותי, אתה הרבסת לאח שלי? אז אני אומר, כל הזמן מתחיל איתי ואני לא הגבתי, אבל כבר הגיע למצב שלא יכולתי להתאפק, אז נתתי לו מכה. אז הוא פנה אליו, הוא אומר, אתה הרבסת לו? אז הוא אומר, שידו, יהודי, אפשר להרביץ, כאילו. אז האח שלו נתן לו סטירה לאח, כי הוא היה מתאגרף בקבוצה, ואת הקבוצות של הספורט בדרך כלל, יהודים היו מי שתמכו בהם, וכך שהוא היה מיודד עם יהודים, אז זה היה מזל שלי. אמרת שגם המורה שלך... טוב, המורה היה נכנס בבוקר, אז היינו צריכים לקום בוקר טוב, אז הוא עבר בין השורות, היינו שלושה ילדים עם פיות. היו עוד יהודים, אבל עם פיות היינו שלושה. אז הוא עבר בין השורות ומשך לנו בפיות ואמר איזה מינים יפות. ככה התחיל היום. זה הבוקר טוב מהמורה. אני אומר, זה היה הבוקר טוב מהמורה. כן. מתי בעצם... אני זוכר גם שהיינו עם... אצל חני, אצל הנרתה, איזה אירוע, בדרך כלל היו עושים מפגש של המשפחה פעם בשנה, זה היה ביום הולדת של האבא, ואז התיישבנו על יד שולחן, והיו אנשים שאני לא הכרתי, חברים שלהם. אתה מדבר פה בישראל אחרי הרבה שנים. כן. ואז שאלו אותי איך היה אז בתקופה ההיא,
כי אז חיים, הבן דוד שלי כבר לא היה. ואז סיפרתי להם את הסיפור הזה גם שבבית הספר שהמורה נכנס ומשך לנו בפיות. אז אמרתי, הייתי אני ומוטי טרדמן, והשלישי לא זכרתי השם. אז מי שישב על ידי קם ואומר, מה? מוטי פלדמן זה אני, עכשיו קוראים לו מוטי פלד. לא הכרתי אותו כבר, כי עברו הרבה שנים מאז, זה היה מעניין. עכשיו, האמת, לפני שעוד בסלוטינה, אני זוכר שזה היה פעם האחרונה שראית גם קאבה. כן, זה אני לא כל כך זוכר, אני זוכר רק תמונות שהיה לנו, שלא שהיה שולח. בהתחלה היה תמונות עם ג'קן, ואחר כך התמונה האחרונה שקיבלנו ממנו זה היה בבגדי צבא, בלי זקן. איזה צבא? צרפתי? צרפתי, כן. ברוך, אתה יכול לשתף אותי באמת בחיפוש שעשיתם. שומעים אותי או שאני אקרא? לא, שם. אני אחזור על השאלות. אז יעקב שאל אותי על חיפוש שעשינו אחרי הרבה שנים. בעצם תמיד הקדיש על אבא של אבא שלי, תמיד הקדיש על אבא של אבא שלי, הוא היה ביום הקדיש הכללי, בעשרה בטבת, כי לא היה ידוע לנו יום הפטירה. לפני כמה שנים עשינו חיפוש גם במוזיאון של יד של אושוויץ, כאילו שלחנו להם מכתבים ובכל מיני רשימות, ומצאנו את השם של סבא שלי, שבעצם זה השם שלי, אני באותו שם, ברוך פרקש. מצאנו אותו ברשימת שילוחים של הנאצים מצרפת, מדרנסי בצרפת לאושוויץ, שנה לפני שאבא שלי הגיע לשם. זאת יש לנו את המספר משלוח, את המספר רכבת, מספר הטרנספורט מדרנסי. אנחנו יודעים את התאריך שהוא הגיע לאושוויץ, והערכה היא שהוא נרצח באותו יום שהוא הגיע, כי אין שום תיעוד שלו בכניסה למחנה. אז זה אנחנו כן יודעים, יש אפילו צילום שהנאצים צילמו של הכרטיס רכבת שלו מצרפת, היו צריכים לקנות בכסף כרטיס רכבת, זה היה רכבת נוסעים, ויש תיעוד באיזה כתובת במרסיי הנאצים מצאו אותו, תפסו אותו, ומשם לא הצלחנו להתקדם יותר מעבר לזה, אבל לפחות יש לנו כן תאריך מתי הוא הגיע לשם. אז זיכרונות מאבא הם אין הרבה. רק מכתבים, אישית אני ראיתי אותו, אבל לא הרבה, אני זוכר מזה. והאחים הקטנים, יש... היה לי אח קטן ואחות עוד יותר קטנה. אז הם נלקחו באושוויץ עם אמא לצד השני, שם לא חזרו. והיו שתי אחיות גדולות יותר שהם חזרו ועכשיו כבר נפטרו בינתיים, אבל אותם פגשתי אחר כך שחזרתי. אז בעצם באורדיה? אורדיה. אז הנאצים נכנסים, אז אתה זוכר את הגרמנים נכנסים. מה הזיכרון הראשון מהמלחמה? אז קודם כל, אסור היה לנו לצאת. היה ב-43 היה פסח, אבל לא היה,
אז אני הלכתי את הסדר פסח, הייתי בן 13. ואז התחילו פתאום האזעקה, פעם ראשונה שהיה ברדיו האזעקה, ואז כולם רצו למקלט. אני הייתי רעב, בדיוק שמו, כבר התחילו, ושימו, היה לי מרק לפניי, אז התחלתי לאכול, חיפשו אותי, אז... אבא, אתה זוכר, שמעתי משהו על המלחמה קודם? כי המלחמה התחילה כבר איזה 4 שנים קודם. כן, ידענו שיש מלחמה, הרי לא יכולנו כבר להיות בקשר עם אבא כמו לפני זה. בעצם בעיקרון החוקים נגד היהודים התחילו שם עוד אפילו לפני כניסת הגרמנים, נכון? כן, כן. עוד לפני זה היו כל מיני חוקים. קודם כל שחנויות שאסור היה ליהודים להיות חנויות, ואסור היה ליהודים לצאת, וכל מיני דברים ש... חוץ מזה אנחנו גם... הילדים, היינו הולכים לפרברי יורדיה, היו שטחים כאלה שהיינו משחקים שם כדורגל, ובחורף היינו מתגרשים עם מגישות כאלה. אז עכשיו ההונגרים, היו שם קבוצות כאלה, אחד היה עם חצוצרה שאנחנו באנו, אז כולם התעשו ובאו להרביס לנו, וזה... לפעמים היו גם כיתות שלנו גבוהות, אז הם החזירו, אבל לרוב אנחנו ברחנו. ואז באמת הגרמנים נכנסים לעיר. כמה זמן לאחר הכניסה שלהם לעיר בעצם מתבצע המשלוח? אז קודם... כל היהודים היו צריכים להיכנס לגטו. אז היה באורדיה אזור איפה שרוב היהודים היו גרים, באזור של בית הכנסת הגדול. אז לקחו לשם כמה רחובות והכניסו משפחות לתוך דירות של אנשים שהיו כמה משפחות באותה דירה. לקח לו הרבה זמן, חודשיים או משהו כזה, ואז לקחו אותנו למחנה התקשור. באמת משם אתם יוצאים לאן ברכבת? נסענו כמה ימים, עד שהגענו קודם לגבול, ואז החליפו השוטרים ובאו גרמנים. זאת אומרת שבאמת בכל הזמן הזה זה הונגרים? הונגרים, כן. קודם היו הונגרים, כן. ואז באו גרמנים. ועד שהגענו לאושוויץ, זה גם לקח כמה ימים, יומיים נדמה לי. בחמישה ימים אחרי שבועות הגענו לאושוויץ, בי"ד בית סיוון, אני זוכר את זה. אבל לקחתם איתכם איזה אוכל או משהו, משהו היה עליכם, חבילה, היה מותר לקחת? לא היה הרבה דברים לקחת, אבל מה שהיה לקחנו, לרוב לא אכלנו. גם היה מאוד, לקחו אותנו מרכבת מסע, הכניסו אנשים דחוס, דחוס, שקשה היה לי לזוז אפילו. ויש לך בכיס איזה תמונה קטנה, נכון? באותה, על אותה רכבת? נכון, אתה זוכר את זה. היה לי תמונה של אבא שלי. היה עוד הרבה זמן בתוך המחנה שהצלחתי איכשהו לשמור על זה, אבל אחר כך זה נעלם לי. וברכבת אתה לא לבד, נכון? גם הדוד שלך נמצא איתך. ברכבת היינו עם המשפחה. כל המשפחה. כן. מי זה המשפחה? כמה היו? היינו עם אבא, עם 5 ילדים. גם
דוד, דודה, כולנו היינו ביחד, כי כבר בגטו היינו בדירה אחת. הדוד, איך קוראים לדוד? יוסף אהרון שטסל. וליוסף שטסל כמה ילדים היו? 8 ילדים. היו להם ילדים נהדרים אחד אחד. וחיים היה צעיר? לא, היו יותר צעירים ממנו, חיים היה 50. אני יודע שזה קצת קשה לך, אז אולי אני אבקש מברוך לשתף אותנו באמת על הדוד. אני יודע שיש לו סיפור של הקרבה ו... תספר לנו אז אתה על יוסף שליסל. איך הוא היה? טוב, הוא ידע להסתדר בכל המקומות. הוא הצליח להעביר גם איזה יעלום ושיחד מישהו שם שחיים הבן הכניס אותו לעבוד במטבח, ועל ידי זה הוא אכל שם ואת הלחם שלו הוא היה נותן לנו, וגם מדי פעם איזה תפוחי אדמה הוא היה מוציא שאסור היה אם היו תופסים אותו חס וחלילה מה שהיה קורה, אבל זה כמובן עזר לנו הרבה. לך יש סיפור כעבור כמה שנים על חלק מהפעילות של הדוד באלון שבות. זה קשור ללפני המלחמה. בעצם, נכון, עוד לפני המלחמה הוא היה בזה. הדוד יוסף היה יהודי שכנראה ידע מאוד להסתדר, נכון? תתקן אותי אם אני... והוא היה מזייף תעודות עוד הרבה לפני המלחמה. ובבית הספר שאני עובד, לומדים ילדים שאיכשהו הגעתי לאבא שלהם, חלק נכדים שלו, חלק ילדים שלו, בכל אופן הגעתי ליהודי שקוראים לו אבי פרידלר באלון שבות. אני לא זוכר אפילו איך בדיוק הקשר נעשה, אני חושב דרך איזושהי מורה שהיא קרובה שלו, בכל אופן יום אחד, אני חושב כן, המורה הזאת באה ואומרת לי, תקשיב, לדוד שלי אבי יש סיפור שקשור למלחמה שלכם, למשפחה שלכם. נפגשנו איתו והתברר שסבא שלו הגיע מפולין, הוא הגיע מפולין למה שאז היה הונגריה, והוא כבר ראה דברים שקרו בפולין, כך שהוא היה בעצם כבר עם רקע הרבה יותר מיהודים הונגרים שלא כך ידעו מה קורה בחוץ, וכשהגרמנים נכנסו הוא ידע שהוא חייב לדאוג למשפחה שלו, והוא שמע שמועה שיש יהודי שמזייף תעודות, שזה היה הדוד של אבא שלי יוסף שטסל, והוא הגיע אליו, וגם לבן אדם הזה, לפרידלר, היו 8 ילדים, והוא שכנע אותו בעצם להתקדם בתור, זאת אומרת, היה תור של יהודים שחיכו שם, והצליח לשכנע אותו לתת לו תעודות מזויפות בעצם לכולם. ובעצם אבי פרידלר אמר לנו שהתעודות האלה בעצם הצילו את סבא שלו עם כל הבנים. הם כולם שרדו, כל 8 ילדים שם. הם גם היה להם מקום מסתור, וכל פעם מישהו היה משתמש באחת התעודות המזויפות ויוצא לקנות אוכל. סיפור שלם, אבל זה פתאום התחבר לנו. למשפחה שלו הוא עזר לאחרים וכאילו עוד לפני. בעצם יוסף שטסל לא זייף תעודות למשפחה שלו. טוב, הוא תמיד היה מוכן לעזור. קודם כל, אצלם, חוץ מזה שהיו 8 ילדים, היה עוד דודה, אחות של אמא שלי, שהיא הייתה רווקה.
שהיא הייתה גרה אצלם, והיה עוד אחיין של הדוד, מצד הדוד, שטסל, אשר, שהוא היה גם כן גר אצלם. הוא תמיד היה מוכן לעזור לאנשים אחרים. וגם גם אפילו כשהיינו במחנה, שלפעמים כשקיבלנו מחיים איזה אוכל משהו, אז הוא נתן, היה מישהו שבא, שהוא אמר שהוא ישרין לו כסף אחרי שאני משתחרר, כדי שתן את זה, הוא נתן לו גם כן. אז אנחנו חוזרים באמת, אתם יורדים מהרכבת ולפני אושוויץ ולסלקציה, נכון? כן. טוב, אז שם טוב, שם אמרו לנו שישלחו אותנו למחנות עבודה. אז הדוד אמר לי לחיים, שאנחנו נגיד שאנחנו בני 18, והוא אמר את עצמו יותר צעיר מה שהיה, כדי, לא ידענו בדיוק מה קורה שם, אבל כדי שנשאר לבד, ביחד, בשביל שהולכים לעבודה, שאני אהיה ביחד. כמה זה? הייתי אז בן 14. מי שאז עושה את הסלקציה זה מנגלה עם אח שלנו, נכון? מי שאז עושה את הסלקציה בכניסה לאושוויץ זה כנראה מנגלה. כן, אז לא ידעתי כמובן רק אחרי. טוב, אז אנחנו הלכנו יחד עם הדוד ועם חיים. ‫ואם עוד היה לנו עוד מכירים שהם ‫לקחו אותנו לאושוויץ, ‫שם היינו שבוע ימים במחנה אחד. ‫ומי שהופנה שמאלה זה אימא שלך? ‫שני אחים קטנים? ‫כל הילדים, אנשים הם ילדים קטנים, ‫הבילו לצד השני. ‫אז בעצם עם משפחת שטסל, האימא ועוד ושבעה ילדים חוץ מחיים. לא, לא. היו שתי בנות יותר גדולות, יהודית וג'וני ויהודית, פנינה ויהודית, שהן היו יותר גדולות, אבל... והן היו תקופה יחד עם האחיות שלי במחנות אחר כך, אבל אחר כך הפרידו ביניהם, אז הם כבר לא יודעים איפה. זה הזיכרון האחרון מאימא? כן, יותר לא ראיתי אותה. אז אתם נשארים באושוויץ שבוע? שבוע, ואחר כך הביאו אותנו גם באושוויץ במחנה אחר, ששם היינו גם כמה ימים, ומשם שלחו אותנו לבוכנוולד. בוכנוולד זה גם היה מחנה עבודה וגם מחנה מעבר כזה. אז אותנו משם, היינו שם רק 4 ימים. ובתוך 4 ימים גם כדי שלא נשב שם סתם, אז העבירו אותנו לאיזה מקום שנתנו לנו, שעמדנו בתור. והעברנו אבנים כאלה אחד לשני, ואחר כך במוחרת חזרה דברים כאלה. זה לא עבודה עם הסכנים? מה? הסכנים של הקחת. זה אחר כך, זה כבר היה במחנות. באושוויץ עשו לכם מספר על היד וזה? לא, אנחנו לא קיבלנו מספר על היד, כי כשאנחנו הגענו היו שם הרבה אנשים, אפילו לא היה מקום בבלוקים, ככה שביום הראשון שהגענו, אז היינו בחוץ, וכל פעם באו לספור, עוד פעם היינו צריכים לעמוד בשורות וספרו אותנו,
ואחד הפעמים שספרו, אני הייתי באמצע השורה ולא ראו אותי, הייתי קטן. אז הגרמני שספר התחיל לצרוח ונכנסתי באמצע כדי לסדר כאילו, אז ראו אותי שם, אז הוציאו אותי משם והעבירו אותי לבלוק של ילדים. אז שם הייתי בתוך הבלוק, ישנתי שם בבוקר, אבל ברחתי משם חזרה, כי פחדתי להיות לבד, כמו לבד, בלי הדוד ומישהו שאני מכיר. איך ילד קם ובורח אתה זוכר משהו? זו החלטה שלך לברוח וזה... כן, אני זוכר. אני אמרתי, הדוד אמר שזה מסוכן, אם יתפסו אותי, זה יהיה בעיה. אמרתי, אני לא רוצה להיות לבד, אני לא חוזר שם. יש לך איזה סיפור משום עם הנעליים? זה אחר כך, שוב פעם. טוב, אז אחר כך, מדוכנבאלד, בדוכנבאלד שהגענו, אז היה שם, לא היה לנו אוכל, אז אבל היינו ילדים, היו קבוצה של ילדים בין האנשים, אז קיבלנו לחם ואמרו שסטודנטים מאוסלו שהיו שם במאסר גם, הם שלחו את המנה שלהם בשביל ילדים. כן. זה ברוכנוולד? כן. אבא, באיזה תקופה של השנה זה קורה בכלל? אמרת שהגעתם בי"ב בסיוון? כן. זאת אומרת, זה קיץ בעצם? כן, אבל עדיין בלילה היה שם מאוד קר, וביום היה מאוד חם. כל היום ישבנו בחוץ עד ש... יום אחרי זה לקחו משם משלחת, ואז אנחנו נכנסנו לבלוק. בבלוק זה היה בלתי אפשרי, כי היינו כ-1,000 איש באיזה בלוק ענק, שבאמצע היה כזה תנור ארוך, והבלוק אלטסטר, המפקד של הבלוק, שהוא היה צועני, הוא היה פעיר הזה עם מקל, היה מרביץ, ככה סתם מרביץ את האנשים. הוא בעצמו היה אסיר. כן, אבל הם היו בדרגה יותר גבוהה. ואז בערב ללכת לישון, אז היינו צריכים להתיישב, אחד התיישב על יד הקיר, והשני לפניו, והשלישי, 10 אנשים ככה, ואחר כך עוד שורה, עוד שורה, ככה, ומישהו בלילה, מישהו היה צריך לצאת או משהו, אז לא היה מקום, אז דרכו אחד על השני, אז התחילו מריבות, אז ההצעה ניבה והתחיל להרביץ, ככה זה הלך. היה שם, לא יודע אם אפשר להגיד את זה, היה שם איזושהי שגרה במקום הזה? מה, אתה מדבר ברוכנוולד? כן, מדבר ברוכנוולד. כאילו ברוכנוולד היית כמה ימים, נכון? כן, ואז 4 ימים, אם אני זוכר טוב. ואז לאן נמשך? ואז שלחו אותנו לטרוגליץ ריימסדורף, זה שני כפרים, שם היה מחנה בין שני כפרים, שם היה מפעל לדלק, שעשו דלק מפחם חום, ברבק זה היה נקרא, ברבק בראון קולה, בנזין אקציון גזרשפט. מה, זה ראשי תיבות כאילו. כן. רגע, ושם, וזה בתוך גרמניה ממש. כן, זה קרב לצייס. ושם כמה זמן היית? שם היינו כל הזמן, כמעט עד השחרור. אז
כמה זמן זה בערך נשאר? כשנה. עכשיו, במהלך השנה הזאת אתם נמצאים ביחד, כמה בני משפחה. כן, אנחנו היינו ביחד כל הזמן, ועבדנו עבודות פעם, היינו צריכים כל מיני עבודות שהביאו. בהתחלה עוד היה קבוצה של ילדים, היינו כ-20 ילדים, שהיה לנו קפו, קפו זה מי שהיה משגיח על העבודה. זה היה קפו צרפתי אחד שהוא היה בסדר איתנו עם הילדים בכל אופן. והיה לנו יחסית תנאים טובים. אז נתנו לנו, זה היה מפעל ש, שאמרתי, שעשו דלק, אבל הפציצו את המפעל האמריקאים והביאו אותנו לשם לבנות מחדש. אז בין היתר היה שם מחסן שזה היה מההפצצה, אז כל הדברים היו מבולגנים, אז היו ברגים ודברים כאלה שהיינו צריכים למיין, אז בזה עבד. זה היה טוב כי עבודה יחסית עבודה קלה, אבל אחר כך התחלנו לעבוד עבודות אחרות, היו, הביאו ברכבת מלט, שקיות מלט, 50 קילו. שקי מלט, כן. אז היינו צריכים להעביר את זה מהרכבת לאיזה מקום. זה היה קשה, ולא הלכנו מספיק מהר בשבילם, אז נתנו לנו לסחוב שני שקים. אז לקחתי שני שקים מהקילו. ואתה בן? 14. יש, זה מה שאתם, הייתם ביחד שם עם המשפחה, היה ביניכם שיחות בלילות או בהפוגה לדבר? הרבה לדבר, לא היה מה לדבר כי היינו עייפים, היינו הולכים לישון. אז היה פעם, קודם היינו במחנה אוהלים, זה היה בקיץ שהגענו לשם, ותוך כדי שהיינו שם, אז חלק מהאנשים עבדו שם בבנייה, בנו בתים בשביל, בחורף עברנו לשם. יש לך סיפור של חיים חלה, זה היה שם? זה לא חיים, זה היה אשר. אשר היה גם איתנו, האחיין של הדוד שלי, ובשלב מסוים הוא היה מאוד חולה. והוא אמר, הוא לא מסוגל כבר להילחם, והוא הלך ל... היה מין חדר של חולים, כאילו... כאילו מרפאה. כן, משם לא חזרו. הוא ידע שהוא לא יחזור. אתה בעצם בתקופה ההיא אנחנו הולכים ומתקרבים, החזית הולכת ומתקרבת למחנה, נכון? החזית הלכה והתקרבה אליך. זה היה יותר מאוחר, במשך כמעט שנה עבדנו כל יום. הלכנו ברגל עד מפעל איפה שעבדנו וחזרה, ולפי הגרמנים שליוו אותנו, לפעמים היו כאלה שאמרו לנו להשאיר, לפעמים לא, הם צריכים לעשות מה שהם אמרו. ואיזה שעה הייתם יוצאים בבוקר? אני לא זוכר את השעות, אבל עבדנו כל היום, מהבוקר עד הערב, כ-12 שעות. כשמה הרוכב שם? מה? מה
מה האוכל שיש לכם באותה תקופה? אוכל קיבלנו, בהתחלה היה עד, קיבלנו מרק שהיו פה ושם צפו כמה חתיכות בשר. אני זוכר שהיה לנו, היה איתנו רב מסיגת, שהוא לא רצה לאכול את הבשר כי זה קרב, אז הוא נתן את זה למישהו אחר, ואכל את המרק. אבל וזה בחתיכת לחם, חתיכה קטנה של לחם, וככה במשך שנה שלמה. כן. אתה זוכר איזה... אני זוכר גם לפני יום כיפור, פתאום שאלו, באו שאלו אותנו מי צם ביום כיפור. מה, הגרמנים שאלו? כן. אז לא ידענו מה לעשות, כי לפני זה היה משהו ששאלו מי יודע לכתוב ולדבר גרמנית, אז היו כמה אנשים שאמרו, אז דקפו אותם לנקות את השירותים. אז לא ידענו מה צריך להגיד, אבל היו כאלה שאמרו, אני גם כן הייתי ביניהם, שצם, ואז קיבלנו לחם כפול באותו ערב. מה, אתה באמת צמת ביום כיפור? כן. והגרמנים נתנו לכם לחם כפול. מה? ונתנו לכם לחם כפול באותו. מה עשית? כן, אלה שאמרו שצמנו, אז נתנו לנו כפול. והחזית הולכת ומתקרבת? מתקרבת, כשהחזית מתקרבת, זה כבר לקראת הסוף. אנחנו כבר, אני לא יודע מאיפה, אבל תמיד היו שמיעות על החזית גם, שעוד מעט המלחמה נגמרת. וזה נתן לנו כמובן עידוד כזה, אבל לא ידענו בדיוק, אבל תמיד היו שמועות. ואחר כך היו תקופות שכבר שמעו מרחוק תותחים, אז ראינו שזה אמיתי. ואז דקרו אותנו משם ברכבת לכיוון טרזיינשטט, שזה היום בצ'כוסלובקיה, בצ'כיה. בדרך נסענו כמה ימים, כי הרכבת הרבה פעמים עמד ונסע, ואוכל גם לא כל כך היה. פה ושם חילקו משהו, אבל לא לכולם הגיע. אנחנו היינו באמצע של הרכבת, ועד שהגיעו אלינו כבר היינו צריכים לנסוע הלאה, אז לא, הרבה פעמים לא קיבלנו כלום. אבל זהו, ואז בתחנה אחת באו, הפציצו את התחנה כשהיינו שם, ואז הגרמנים ברחו, גם אנחנו ברחנו, ואז אי אפשר היה לנסוע הלאה, אז אספו אותנו והלכנו ברגל. עוד כמה ימים הלכנו ברגל עד טרזיינשטט, בלי אוכל, בלי אוכל. אז מדי פעם שעברנו בשדות, אז ראינו, היה תפוחי אדמה או משהו ששתלו שם, אז מישהו קפץ שמשך ומזה אכלנו, אם אפשר היה. אבל זה אסור היה, אם תפצו מישהו, אז מיד ירו בו. ומי שלא ידע ללכת גם, מי שנשאר אחורה, ירו בו, בלי שום קונצים. עד שאתם מגיעים משם לגטו לדוגמה שהנאצים... מגיעים לטרזיינשטט, זה היה גטו לדוגמה, שהיו שם משפחות. כדי לעלות, אני יודע, מארצות משוודיה או משהו, לעלות להם שהיהודים מחזיקים אותם שם עם המשפחות. וכשהגענו, אז שם היו יהודים בתוך הגטו, בתוך טרזיינשטט, יהודים, אלה ש...
ניהלו את העניינים, אז הם תפסו ככה ידיים שאנחנו לא מתפזר, היינו מאוד מורבים, כל אחד חיפש משהו לאכול. אז הם אמרו, אל תדאגו הכל, תקבלו הכל, בגרמנית כמובן. אבל ואז איזו אישה אחת שעמדה שם, מטרזנשטט, שנתנה לי סנדוויץ' ביד. רציתי לקחת ביס, לפני שהספקתי לקחת ביס, מישהו תפס את הסנדוויץ' שברח. כשהלכנו ברגל בכמה ימים, בדרך ממש ישרנו, הסתפסנו ככה ידיים ביחד, ככה הלכנו. זוכר את הסיפור על אותו אחד שרצה להחליף את דוד יוסף לפני הגרמנים? זה היה בעבודה, זה אני רוצה לספר. כמה זמן היית בדרזינשטט? אני זוכר בדיוק, אבל עד סוף המלחמה, כשאמרו כבר שנגמרה מלחמה, פתאום הייתה ידיעה כזאת, אז רצינו לצאת, אבל אי אפשר היה. התברר שהיה שם עוד, היו שם עוד גרמנים שנלחמו באזור איפה שאנחנו היינו. רק לא מחרת, אחר כך נכנס באמצע שם של הטרזינשטט, באמצע של הבלוקים. היה מקום פנוי כזה, שטח פנוי כזה, נכנס טנק רוסי. אז אנשים רצו לשם, אז הם חילקו לחם. אז אני גם יצאתי, הגיע איזה בחור שאמר שיש מקום איפה שהגרמנים הלכו והשאירו שם כל מיני קונזרבים של אוכל. קופסאות שימורים. קופסאות שימורים, כן. אז אני, ואי אפשר היה לצאת מהגטו, כי הצ'כים כבר, שוטרים צ'כים, תפסו כי בתוך הגטו התחיל, היה מגפה של אנשים חלו מאוד, טיפוס, דברים כאלה, אז הם לא רצו שזה יתפזר בעיר, אבל לא שמרו כל כך חזק, אני קפצתי דרך הגדר שהיה שם, והלכתי לכיוון איפה שהבחור אמר, ובאמת מצאתי שם דברים טובים, כל מיני קופסאות שמורים, לחם לא מצאתי, רק בשר, כל מיני, אז אכלתי, ואז אחר כך חזרתי גם והבאתי גם לחבר'ה, כמה שיכולתי לסחור. אבל עד הערב אני כבר לא יכולתי לנשום, לא יכולתי, הייתי מאוד מאוד חולה מזה מה שאכלתי, כי הייתי במשך הרבה זמן שלא אכלתי כלום. אז לקחו אותי, היה שם כבר איזה מין מרפאה. לקחו אותי לשם, והדוד שטיסל אמר שיש פה טיפוס וזה, ולא כדאי להישאר פה, זה מאוד מסוכן, אנחנו בבוקר, אנחנו נברח מפה. אז סיכמנו שאנחנו בורחים, אבל אני לא יכולתי ללכת לשם, איפה שקבענו, כי לקחו אותי למרפאה, לא נתנו לי לצאת עד שהרופא יראה אותי. וזה לקח זמן, ואז כשאני כבר הגעתי, אז דוד וחיים
כבר ברחו. ומצאתי אותם. אז אמרתי, טוב, אז אני גם... אז הלכתי לתחנה, לרכבת, עליתי על רכבת ככה, נסעתי בין שתי עקרונות לכיוון. לכיוון מה? לאן? לכיוון הביתה. אבל בדרך זה... בסדר. בדרך גם, אני, עד עכשיו אני לא זוכר בדיוק איך זה היה, אבל פגשתי שם בני דודים מסלוטין, עוד מצ'כוסלובקיה, שלא ראיתי אותם במשך כמה שנים. ואני לא זוכר, הם הכירו אותי ואני, אני לא זוכר איך. אבל פגשנו ואז הם אמרו לי, למה אתה נוסע? אמרתי, נוסע הביתה לראות מי חזר. זה אומר, לא, אתה לבד, תבוא איתנו. הם נסעו לסלוטינו. סלוטינו הזה כבר היה, האוקראינים כבשו את זה. אז נסעתי איתם, וירדנו ברכבת, אז היו שם אוקראינים, לקחו אותנו לתחנת המשטרה שם, והיה לי שקית כזה עם חצי לחם שקיבלתי בדרך באיזשהו מקום. אז לקחו לי את הלחם. אז כבר היה לפנות ערב, אז הלכתי איתם אליהם הביתה, ישבתי שם, ובבוקר אמרתי, אני לא נשאר פה, איפה שלוחים לחם לילד, זה לא מקום טוב. אז אמרתי לסיגט, אז עוד לא היו שם שומרים בצד האוקראיני. סלוטינה וסיגט הם משני הצדדים של הנהר. משני הצדדים של הטיסה. ובסיגט מה זה היה? רומניה. בסיגט היה רומניה, שם כבר היו שוטרים. אני לא ידעתי לדבר רומנית, אבל איכשהו הסתדרנו בסוף. אמרתי שאני מאורדיה וזה, איכשהו נתנו לי ללכת. אז נסעתי לכיוון אורדיה. לכיוון אורדיה, כלומר, בסיגט ישבתי לילה, ולמחרת בבוקר היה כזה מסעית, שעלינו על מסעיות וכך נסענו, לא היה תחבורה רגילה. ובדרך המסעית עצרה באיזה מקום, והיה שם שיירה של חיילים רוסים. הם היו שיכורים, הם כל הזמן שתו שם, כמו מים, שתו צויקה וזה. אז הם אמרו, הם נוסעים לבודפשט, מי רוצה לנסוע לבודפשט 20 די. אני בדרך בבוקר, מישהו אמר לי ש... החיות שלי חזרו, אבל הם נסעו לבודפשט כי רוצים לנסוע לפלסטינה. אז זה היה פלסטינה. אז החלטתי, טוב, אני גם נוסע לבודפשט, לתפוס אותם. נסעתי עם האוקראינים, עם הרוסים. נסעתי לבודפשט. התחלתי לחפש, היו שם משרדים כאלה שאיפה שהיהודים שחזרו נרשמו. אז הם היו רשומים, אבל מקודם, לפני שחזרו לאורדיה. ובדרך חזרה הם לא היו, לא ידע, אף אחד לא ידע. הלכתי, חיפשתי, ואז אני הולך חזרה, אמרתי, טוב, כבר היה צהריים, אני הייתי רעב. הלכתי חזרה לאיפה שהיו האנשים שחזרו מהמחנות, ובדרך פגשתי מישהו מאורדיה. סתם מישהו שאני הכרתי את זה. מה אתה עושה? אמרתי לו שאני מחפש את זה. הם היו פה, הם חזרו, התחשבו, התחרטו,
חזרו לאורדיה. אז נסעתי לאורדיה. בעצם מפה מתחיל מסע של בכמה עיירות, אפילו כבר בכמה מדינות, כדי באמת למצוא את האחיות. מצא אותם בסוף. אבל לארץ לא עלית עד 1960. כי הייתי בבני עקיבא, הייתי בהכשרה, ורציתי לעלות ארצה לקיבוץ או משהו. היית כבר בן 1947. קודם הייתי בבני עקיבא ובהכשרה, ובא מישהו, שהוא צריך מישהו עוזר, שיעזור לו, הוא פותח בית מלאכה לצורפות. אז מיד אמרו פולקורסקי, היה לי ידיים טובות. אז אמרתי, עבדתי איתו כמה זמן, עבדתי בתור צורפות. והייתי בבני עקיבא בינתיים, ואז נפתח לקורס לכל מיני עבודות, כל מיני מקצועות. אז חבר שלי, שהוא היה מהנוער הציוני, והיה מישהו מההנהלה של הנוער הציוני, שאז כבר לא היו את כל השלטון, זה היה ב-47, השלטונות הקומוניסטים עלו לשלטון, זאת אומרת, המפלגות הקומוניסטיות. ואז לא נתנו כבר לצאת רק פה ושם לכמה אנשים. אז כאילו היית, זאת אומרת, היית בהכשרה של בני עקיבא, היית כן. אמור לצאת? הייתי כבר, בעצם הייתי ברשימה של, ב-47, הייתי צריך לצאת כבר לארץ, אבל... באוניית מעבילים. כן. אבל זה היה אונייה, נדמה לי, האחרונה הגדולה משם שיצאו. אבל נסענו, הייתי סט מרז, ועזרתי לארגן את העלייה, את העלייה הגדולה וכל מיני אנשים. והיה גם שליח מארץ שם, ריקו. אז הייתי אמור אז לעלות ארצה, וברגע האחרון אמרו לי שאני אחזור חזרה להקים את הסניף החדש שיבוא, ולא נשארתי, אז לא ידעתי שזה יהיה כל כך הרבה שנים. ואז סגרו את השערים בעצם. סגרו את השערים. ואז אמרו לי שפתחו איזה קורס ללמוד מקצועות, אז הלכתי, למדתי מקצוע, וזה היה קורס טוב, כי חצי יום עבדנו וחצי יום למדנו, ואז שילמו גם משכורת על העבודה, כי לא היה לי ממה לחיות בכלל, אז הייתי לבד. החיות שלי עוד היו ברומניה, אבל הם היו בבוקרשט, כי שם היה לנו דוד שבינתיים הוא על הארץ, והם נשארו שתי ילדות שם, ואני הייתי ברדיה. ובסוף אבל אני יכול לספר לכם ששאול עלה לארץ והקים בית לתפארת. אני חושב ש... מתי התחתנת? מאוחר. ב-67. יש... שמענו את החלק... אני אומר לכם, זה נגיעה קטנה. יש עוד המון המון סיפורים, מסע חיים מרתק, עצוב, אבל בסוף עם תקווה. ואנחנו במסגרת זמן עכשיו, אז שאלות. מישהו רוצה לשאול, להגיד איזה משהו? אני רוצה להגיד. אני במשך
כל השנים לא סיפרתי לילדים שלי, כי לא יכולתי לדבר על זה בכלל. וגם חשבתי לילדים קטנים לספר דברים כאלה, זה בלתי אפשרי. וגם כשכבר התחלתי לספר בזמן אחרון, אז אמרתי, גם כשאני מספר את זה, שעברתי את זה, אני לא מאמין שזה נכון, עד כדי כך שזה... אבל בזמן אחרון, בכל זאת, ראיתי שצריך לספר. שאלות, מישהו רוצה להעלות איזה... בשמחה. אני יודע על סיפור, אני החתן שלו. סיפור על הנעליים, איך אתה השתחררת מהסלקציה, ששמת על האבנים, אני אספר את הסיפור הזה. ששמת אבנים בנעליים. ששמת אבנים משהו מתחת לנעליים. במסדר, במסדר שבאיזשהו סלקציה. כן, שביום הראשון שהגענו לאושוויץ, אז אמרתי שכל פעם ספרו אותנו. ובאחד הפעמים שספרו, אז אני הייתי באמצע ולא ראו אותי. אז הגרמני התחיל לצרוח ונכנס תוך בין השורות וראה אותי, אז הוא הוציא אותי משם ושם אותי בבלוק של ילדים. סיפרתי את זה. אבל אחר כך כשברחתי משם כדי שלא יקרה עוד פעם, אז תמיד עמדתי על שני אבנים שם שאני לא אהיה כל כך נמוך שיראו אותי. עוד מישהו? רציתי לשאול שאלה עם סבתא, דיברת על זה? עם אימא, דיברת על הסיפורים שלך? כן, קצת, אבל לא הרבה. לא היה לי נוח לדבר על זה. עוד מישהו? שאלה כזאת. מתוך כל השבר והאובדן הזה, מאיפה מוצאים כוחות להתקדם? זה שאלה אחת. שאלה שנייה, ואם זה כוח של מרץ, כוח של חיים? הוא שואל, בתוך כל הדבר הזה, איך מוצאים כוח להתקדם? ואם זה כוח של טוב אין ברירה, או שזה כוחות חיים, נכון? כן. טוב, החיים נמשכים, ויש משפחה, יש ילדים, אז ברוך השם, זה, אפשר לומר שזה הניצחון על כל הדברים האלה. שם, בתקופה הייתה איזה משמעות, איזה כוח של או שמתרכז בלחיות. ברור, בלי זה אי אפשר היה לחיות. אתה זוכר משהו שנתן לך כוח שם? שם, תמיד... טוב, כל יום צריך לעבור את היום. זה יש בבן אדם הצורך לחיות, זה לא משהו רצוני או לא. אני גם חושבת שבאיזשהו מקום, הסיפורים שאני שמעתי, אז תמיד כאילו היה קיים בך איזשהו כוח של חיים, כאילו האומץ לברוח מהבלוק ילדים וכל הדבר הזה, אפילו עוד אתה יכול לספר לנו את ה... אני אומרת, זה משהו, איזה מוטיב חוזר בסיפורים שלך, שהוא תמיד היה קיים, הכוח החיים הזה, כאילו, האומץ לקום ולעשות משהו, כאילו... גם בזה שאתה בורח מהצריף הזה, וגם... נחמה על החיים. יש איזה כוח חיים... היה את הסיפור שסיפרת, כן, אפילו כאילו איזשהו מין אומץ, כאילו לעמוד גאה עם היהודי שחסם אותך ושאל אותך, אם אתה רוצה לספר את זה?
שברחתם כאילו? הסיפור הזה שחזרתם כולך חבורת גויים לאיים עליך ואז עברתם באמצע שאולי לך תהי עוד שאלה? בטח מבינים שאימא והאחים הקטנים בעצם, כאילו אם בהתחלה לא ידעתם, אז אני אשמח לשמוע קצת על ההבנה הזאת, איך הבנתם מה בעצם אומר השמאלה הזה. אתה זוכר רגע באושוויץ שפתאום הבנת מה קרה לאלה שנשלחו לצד השני? אימא. אני לא יודע בדיוק אם זה היה באושוויץ או מתי. היו שמועות כבר שם, כי היו שם יהודים שעבדו שם, שאנחנו הגענו, היו צריכים לרדת מהרכבת בלי שום דבר, בלי כל דברים שלקחנו איתנו משאר, ואז הם לקחו את זה לרימות וכולי. אז היו כאלה שאמרו ביידיש משהו, אי אפשר היה להאמין למה שסיפרו. כאילו שמעתם, אבל לא האמנתם. שמעתם, אבל לא האמנתם, זאת אומרת. לא. עוד אתם. סבא, אני גם נכדה. אני אשמח לשאול את סבא, מה הוא רוצה שאנחנו ניקח מכל הזיכרון בסלון הזה, מכל השיתוף שלו? הילד שואלת, מה היית רוצה שהאנשים פה ייקחו מכל הסיפור הזה? לחיות בשלום אחד עם השני. אני מבין שיש עוד מלא שאלות וזה הגיוני, אבל אנחנו לצערנו גם קצובים קצת בזמן, אבל התשובה האחרונה, באמת, מה שאומרים, מה שאנחנו צריכים לקחת מהזיכרון הזה, את הרעיון שלה לחיות בשלום, אני חושב שזה זה אולי בכל זאת, אני לא רוצה ככה לוותר על ה... זה עוד שאלות, יש עוד מישהו שרוצה לשאול, לומר משהו? מישהו? איך מסתכלים על החיים אחרי דבר כזה? איך זה משנה את ה... או איך אתה מסתכל על החיים אחרי כזה דבר? זה משנה את המבט על החיים? באיזה צורה? זה אני שאלתי את עצמי הרבה פעמים. אין לי תשובה. אנחנו בשלבי סיום. יהודה, האמת, שאלה אחרונה. אפשר להגיד משהו כאילו בזה? בגלל שאנחנו בסיום של הזה, אתם יכולים, כאילו סבא דיבר מאוד עדין והוא לא פתח יותר מדי דברים שיכולים לזעזע. אבל כל אחד שמע בטח, ואנחנו מבינים מאחורי המילים מה הולך שם, ותחשבו איך זה לחיות שם שנתיים, כאילו במצטבר שנתיים פלוס, עם כל מה שאומרים, כל מה שרואים אנשים, בלי סוף מה קורה לאנשים. ולראות את סבא אחרי כל זה, אני בתור נכד, לראות את סבא אחרי כל זה, שהוא קם ועלה לארץ והקים משפחה, בלי עין הרע, עשרות נכדים ונינים, וכולם שמחים, וכולם חיים, וכולם חיים הכי טוב שיכול להיות, ועם סבא הכי טוב שיכול להיות. באמת, אני תמיד אומר לסבא שאין כזה סבא. הלוואי שאני אגיע לסבא, כאילו, לסבא כמו שסבא מתנהג. וזה מדהים, כאילו, אחרי כל מה שהוא עבר, להיות האיש, איש כזה טוב. התחלתי כאילו לאחרונה, ואשתי אמרה לי, רק ראתה את סבא פעם ראשונה, היא אמרה לי, וואו, איזה סבא, איזה איש טוב, כאילו, איזה טוב לב. ותחשבו אחרי כל מה שהוא ראה בחיים, וואו, כאילו, איך לצמוח מזה, שניקח כאילו את זה באמת אנחנו.
להיות כאלה אנשים טובים, ממש כאילו, וואו, כמו, כמו סבא. זה גם שכאילו ההומור הזה של סבא וכאילו האהבה לחיים, המוזיקה הקלאסית שהדוד היה לוקח אותו לקונצרטים ואחרי המלחמה וכאילו כל ההומור הזה על כל דבר כאילו יש לו איזה ראייה כל כך כאילו אופטימית וזה כאילו מופלא בעיניי והדבר היא כאילו שאני מנסה לשאוב מזה את ההשראה. לפני שבועיים? שבוע וחצי נולד הנין ה-11 שלך. כן. אבל אני רוצה גם להגיד, א', דיברת על החוש הומור, זאת היה לנו רעיון, עוד לא ביצענו אותו, אבל שאנחנו צריכים ליום הולדת של אבא לעשות ספר בדיחות קרש של סבא, אבל זאת אומרת, סתם דוגמה מהזה, אני יודע, יש אבא אצלנו בבית והוא לוקח משהו מהקורר ואני אומר לו, אבא, אל תיקח את זה, זה ישן. הוא אומר, זה בסדר, גם אני ישן. זה דוגמה. ובקשר למה שאמרת, יהודה, על כוחות חיים, זה באמת, א', זה באמת מאוד מתומצת וזה ממשיך גם אחרי. אבא שלי התחתן בגיל 37. אני נולדתי בגיל 40 אחרי ש... אחרי ש... לידה אחת, זאת אומרת, היה הריון לפניי והתינוק נפטר בלידה. וזהו, ואז ואחריי עוד שתי תאומות, וכמו שאמרתי, היום ברוך השם 11 נינים, בזכות שתי אחיות. זהו, ברוך השם. אבל לא חשבתי שאני אגיד משהו, אבל אני רוצה להגיד שבתור בת, לגדול בבית, באמת לא סיפרת ולא דיברת, וידענו שמשהו נמצא שם, אבל פחדנו לשאול בתור ילדים, וגם ידענו שזה יצייר אתכם, אותך ואת אימא, אז לא שאלנו. אבל גדלנו בבית, בדיוק מה שאתם אמרתם, יהודה ולאה, שהיה בו חוש הומור, שהיה בו אופטימיות, שהיה בו חיים של טוב, שאנחנו גרים על הכרמל, אבל אם אנחנו נוסעים למטה לעיר התחתית, וצריך שעה לנסוע מסביב כדי להביא איזו זקנה שפגשנו במקרה בשוק ואנחנו לא מכירים אותה בכלל. אני בתור ילדה זוכרת שיושבת במושב האחורי, וצריכה להצטופף כי יש איזו גברת עם סלים שנכנסת וצריך לקחת אותה בכלל, או הקצה השני, אין שאלה בכלל. להסיע אותנו לכל מקום, ועם כל החברים שלנו יודעים שאתם אלה שמסיעים את כולם לאן שצריך, ובשעה הכי מאוחרת בלילה, וזה היה לא שאלה בכלל. לא הבנתי כמה זה מיוחד, הנתינה האינסופית, והטוב האינסופי, והצחוק, והחוש הומור, והמשפטים המחודדים של אימא עליה שלום ושלך, הבדיחות. חשבתי שככה גדלים. חשבתי שגדלים עם סבתא אחת. שלא זוכים, יותר מסבתא אחת, זה לא הייתה, כאילו, עד שהייתי אולי בתיכון, לא הבנתי שילדים גדלים עם סבא וסבתא, ולפעמים שני סבים וסבתות, בעיניי סבתא. אבל בא במידה, באותו זמן ממש, לא היה שאלה בכלל שגדלים עם הנדיבות האינסופית, עם החיוך האינסופי, עם הדבקות בחיים, שכשאנחנו שמענו את הסיפורים, פתאום אתה מבין, אבא זה לא יפה בפז, ובאמת אתה בן אדם מיוחד, לא בגלל שאתה אבא שלנו, ושלזכות לראות את זה, ובאמת תיקחו את זה הלאה, תיקחו את זה הלאה, לחיות את החיים עם לא עצמתם, עם כל הטוב, עם כל השמחה, ועם בדיוק מה שאבא אמר, להיות בשלום אחד עם השני. אנחנו רק אסירי תודה, רק נראה לי להיות הצאצאים שלך, אבא, ולשבת פה ולשמוע אותך, תודה רק על המילים האלה, ממש. אני אגיד את האמת, אני הכנתי איזה משהו קטן להגיד, אבל אין לי מה להוסיף. ומשהו אבל מהלב. וזה מה שאני אומר, יום יבוא וזה יהיה מוטל עלינו. על כל אחד ואחד פה יהיה מוטל להמשיך לספר את זה. אני אישית מגיע ממשפחה בלי קשר לשואה. אני בן להורים מרוקאים, אין לנו קשר לזה. יש איזה סיפוק. שסבא ראה פעם גרמנים נכנסים למרוקו, אבל חוץ מזה כלום. אני נחשפתי לנושא הזה בגלל אחותי, חזרה מטיול,
טיול, אם אפשר לקרוא לזה, היא חזרה מהמחנות, ובשבת הייתי דרך אלבום תמונות, הייתי רואה, וככה התחלתי. ויש את זה הרבה, הרבה מאיתנו רק מכירים את זה מיום אחד. אבל צריכים לזכור שיום יבוא ואנחנו נשב פה, גם ככה, אבל חסרים, נחסר את העדות. מוטל עלינו לקחת את זה ולהמשיך הלאה את הלפיד הזה, וזה למה המפגש הזה הוא כל כך חשוב. כי זה לא משהו ממלכתי, זה לא משהו ארגוני, זה משהו שבא מלמטה, זה משהו שבא מצעירים, מהצורך להכיר את זה יותר. ובעזרת השם, שנלמד ממך איך למרות הכל, להמשיך לחייך, להמשיך בחוש הומור, להמשיך עם כבוד אחד לשני, הערכה, לזכור שהייתה תקופה כזאת בהיסטוריה, שהאית של האדם שבר כל סופר אגו וכל ערך מסוים, אדם נהפך לשטן, אושוויץ נהפכה לגיהנום, וכמו תמיד בהיסטוריה אנחנו סבלנו מזה ראשונים. אבל הנה אנחנו שוב פה, נכון? אנחנו עם חלומות שאם היו מספרים לך את זה אז בצריפים, שיום יבוא ואתה תשב בארץ ישראל, בירושלים, מרחק הליכה מהכותל המערבי. לזה אני לא מסכים, תמיד קיוויתי לי, תמיד חשבתי שאני אגיע לזה. אז אני אומר, תקוו, אז תקוו, אין לי מה להגיד. אבל באמת, בואו נעריך את זה, בואו נראה שיש דברים מעבר לוויכוחים קטנים, מאיפה באנו. ואם נזכור את העבר, גם אם נזכור אותו בסלון, ואולי בעיקר אם נזכור אותו בסלון, נוכל לבנות עתיד. אז באמת תודה רבה לכם. שאול, תודה רבה על הכל. תודה רבה לברוך, ללאה, למשפחה, ותודה לכם. רק שנייה. יש איזה נציגה. כל הכבוד, יעקב, אתה אמרת את זה כל כך נכון, זה אחריות שלנו, אז כל הכבוד שהגעתם, ותודה. תודה ללילי. תודה ליעקב, ששניכם עשיתם תחקיר כדי להביא לנו את הסיפור במלוא עוצמה, ותודה רבה גם לברוך. תודה רבה לשאול. באמת, אין מילים. אני מודה לכם. בחיים שלי אף פעם לא דיברתי לפני קהל. וזו הפעם הראשונה שאני דיברתי. תודה רבה. תודה לכם. נלווה אותו ל... אבא, נעשה פה צילום של כל החמולה, אתה יכול לשבת אולי פה על הספה?
רגע, אבא, אנחנו עוד עושים פה צילום, בסדר? סיפרת לי בסוד, כן, יש דברים שהם רק בינינו. כולה ציפי בעבודי, אני יודע מה הם רוצים שלך. אבל זה הסיפור. אתה רואה? אמרתי לך שזה. בזכותך הכל. אילן, בוא נעשה רגע אני מודה על ההזדמנות לשמוע אותך, אני זוכר שאז בקונטקסט כזה נפגשתי איתך פעם ראשונה. ל-15 שנה. כן. ל-15 שנה. כן. בואו תזרמו רגע לפה. אבל אתה צודק. שאלתי אותך מאיפה הכוח, אמרת לי מהמשפחה, ואני אומר עוד לפני זה לא לך משפחה, אתה בגיל מאוחר. וזה אחד הדברים המעניינים, שהיום הרי כל אחד חווה איזה אובדן מסוים, ישר מתייגים אותו עם איזה בעיה שיש לו. ואני אומר, אנשים שראו דברים מזעזעים ועברו דברים, יש להם את הכוח ועוד מחייכים ומשפחה בריאה, אחד הדברים המרתקים בעיניי, ושאני כן מנסה לקחת ממך בעצם. מאוד מרגש. תודה רבה.
איך פספסת את הסיפור כשאתה פוגש את החיות שלך? אתה הכי מרגש. כולם היו מזילים דמעות. כן. באמת? ואתה עומד פה.